ידעתם, בואו נתחיל. זה רק משהו קטן להגיד לכם. אז תקשיבו, לקחתי לי פה תמונה של גרי, ואם תוכלו להסתכל טוב, אז יש לו את כל הצבעים בערך. אז אני אסביר איך ואיפה. טוב, אז בכחול ברור זה הצבעים של סקווידוויד. האדום זה הצבעים שלו, אוקיי? אדום זה הצבע המיוחד שלו, וגם ורוד. סתם. ורוד זה של פטריק. כחול זה גם של סקווידוויד. אדום זה של מרק רב, והצהוב שלו פה בעיניים, צהוב הזה, וגם פה למטה, זה של בובספוג. אם ככה אתם חושבים, כי זה באמת דומה לכמה דמויות.